יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעו. פרעו לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים. בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורין. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעו הרבה פעמים, אמר לפרעו, שלח את עמי, ופרעו לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעו האמין שנועדנו להיות בני חורין. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיהרנו, עד ים סוף הגענו. ופרעו התחרט שהרשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם עיקה במתהו על הים, ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים.